אז ערב טוב לכולכם. תראי, אני מתרגש כל פעם לשמוע את עדנה היקרה, וואו, וואו, ושאני תודה כבר רבה. רודף אחריה ולא הצלחתי בזמן האחרון. אז כל הכבוד לנטע, שהיא הצליחה להביא אותה איתך. זו הצלחה גדולה, יפה, כל הכבוד. עכשיו, יש פה הרבה שמות שאני לא כל כך מכיר אותם, כאילו מכיר מהטלפון, או שלום שלום ככה. אני אשמח מאוד להכיר את כולכם. אני אשמח גם שנהיה בקשר, בהחלט. אני אוהב ככה קשר אישי. אז אלו שעדיין לא דיברתי איתם מוזמנים, זה הטלפון, אני האדמין שלה בקבוצה. אז אחרי, הנושא הזה באמת, באמת מרתק, ושאלו אותי האם זה יהיה אותו נושא, כמה שאני הבנתי, זה לא אותו נושא. זה נושא לגמרי אחר, אם כי זה קשור, תכף תראו בהקשרים, ואני מזמין אתכם בנות להתחיל. בבקשה, השידור שלכם. טוב, לפני שנתחיל, אני רוצה להסביר את החשיבות של להבין את המדע והביולוגיה של השכבות וריקול הילינג. השיעור הזה הוא מאוד מאוד כן. ביולוגי וקשור למדע, ולכן נותן לנו גב מאוד טוב לפתור את כל הבעיות של הקונפליקטים שלא נפתרים בדרך הרגילה. אם עברנו על קונפליקט והוא לא נפתר, אנחנו חוזרים למדע, אנחנו חוזרים לבסיס של הקונפליקט הביולוגי, ואז אנחנו רואים יותר נכון נקודת מבט על הקונפליקט ועל המחלה. ולכן נטע ואני חשבנו לתת לכם את הנושא הזה ולהעמיק את הידע שקשור לשכבות. השכבות הן מחקר מאוד עמוק ולהרבה שנים של המדע. אז כשהעובר מתפתח, הוא מתפתח ויוצא ונוצר מארבע שכבות עובריות. ולכן כל מחלה, כל תופעה קשורה לשכבות האלה. כי אנחנו בנויים מהשכבות האלה, אנחנו בנויים מתאים, והתאים בונים רקמות, והרקמות משתייכות לשכבות. וחשוב מאוד להבין כל תכונה של כל שכבה והמהות שלה בגוף האדם. אז כל תא וכל איבר בגוף מתפתח מאחת משלושת השכבות, זה 4, למעשה תכף אני אסביר, העובריות. אקטודרם, השכבה החיצונית. זאת אומרת, האקטודרם בא במגע עם הסביבה, ויש לו תכונות מיוחדות לשמור אותנו בחיים במגע עם הסביבה. אנדודרם, זה השכבה הפנימית ביותר, ולה יש תפקיד לשמור אותנו בחיים, את החיים. החיים הם פנימיים, בתוך הגוף. לכן כל הקונפליקטים שקשורים לחיים יהיו בפנים, באנדודרם. מזודרם, זה השכבה האמצעית, מזו זה אמצע, נחלקת לשניים, מזודרם ישן ומזודרם חדש, זה האמצע. כל המחלות המתבטאות בגוף משויכות לפחות לאחת משכבות הנבט. ולכל המחלות הקשורות לשכבת נבט מסוימת, ישנן תכונות דומות, קונפליקט דומה בשלבי מחלה, שלב פעיל ושלב ריפוי דומים. מאוד חשוב לדעת מתי אני בשלב ריפוי ומתי אני בשלב מחלה. מתי שהסימפטומים מתבטאים. נטע את יכולה להבין. אני רק אראה לכם בקצרה. יש לנו את הגסטרולה, אחרי שהייתה התעברות, ואז יש לי שקיעה של השכבה החיצונית, האקטודרם, פנימה. והיא יוצרת לי את האנדודרם, וביניהם המזודרם. זאת אומרת, כל השכבות מקורן יוצרות הן שולטות לנו בחיים ומנהלות לנו את החיים. והן קשורות כמובן למוח, ויש קשר בין כל שכבה למוח. מדע הביולוגיה והרפואה מאפשרים לנו לדעת לאיזו שכבת נבט שייכת כל אחד מרקמות הגוף. זה לא סודי, אנחנו יכולים לדעת כל מחלה וכל איבר לאיזה שכבה הוא שייך, וזה היופי. הידע של שכבות הנבט יכול לעזור לנו מאוד באבחון המחלה, הבנת הסימפטומים ותהליך הטיפול. עכשיו, לפי הרפואה הגרמנית החדשה, אנחנו יכולים לדעת לפי השכבות את הדברים הבאים. לכל שכבת נבט סוג קונפליקטים אופייניים לא. זה מאוד יפה. אם אני יודעת שזה באקטודרם, אני לא צריכה לחפש קונפליקטים. אני יודעת ישר איזה קונפליקט יהיה.
זה קונפליקט שקשור לסביבה. 2. תהליכי התפתחות המחלה האופיינים לכל שכבת נבט. כל שכבת נבט מפתחת את הסימפטומים בדרך שלה. אם בשלב הראשון, אם בשלב שאני מגלה את הסימפטומים, זה שלב הריפוי או שלב המחלה. אתם תכף תראו. ואז אני יודעת אם הקונפליקט נפתר כבר או לא נפתר. סוגי המיקרובים האופיינים לכל שכבת נבט, כדי לפרק את המחלה, כל שכבה יש לה את המיקרובים שלה שעוזרים לפרק. האזורים במוח השולטים על הרקמות הקשורות לכל אחד משכבות נבט. כל שכבת נבט נשלטת על ידי אזור אחר במוח. אפשר להעביר נטע? שלבי המחלה, אני רק רוצה להזכיר לכם, אני יודעת שאתם יודעים את זה. בשלב הראשון אנחנו רואים בהתחלה, אנחנו בריאים. כשקורה לנו קונפליקט, איזה טראומה, זה נקרא DHS, אנחנו נכנסים לשלב המחלה. בשלב הזה זה נקרא השלב הקר, לא תמיד מופיעים הסימפטומים בשלב הזה. זה נקרא השלב הקר, הגוף קר, הידיים קרות, הרגליים קרות. כשהקונפליקט נפתר, אם במודע או לא במודע, הוא יכול להיפטר גם בלי שאנחנו נדע עליו בכלל, אנחנו נכנסים לשלב הריפוי. ואז יש סימפטומים חדשים שמופיעים, כי למשל, בשלב ריפוי של סרטן, הגוף מתחיל ליצור תאים. הוא מתחיל ליצור כאילו גידול, אבל זה לא גידול, זה שלב ריפוי. ואז יכול לקרות מצב של משבר ריפוי, שהאזור במוח משפיע על אזור נוסף, יש לנו משבר ריפוי שמאוד חשוב ללמוד אותו ולהבין אותו, וכשהמשבר ריפוי נגמר, אנחנו לאט לאט חוזרים לבריאות. לא מיד, אנחנו עדיין, הגוף עדיין מתקן, בשלב התיקון מתקן את הפגם, ואז אנחנו חוזרים לבריאות. בשלב הריפוי הגוף מרפא. עכשיו נגלה את סודות כל השכבות. שכבת האקטודרם. אקטו זה חיצוני, דרם זה אור. האור החיצוני שבא במגע עם הסביבה החיצונית, בעובר. זו השכבה הראשונה שנוצרת, שכבה חיצונית. לכן הקונפליקטים האלה הם קונפליקטים מאוד בסיסיים בחיינו. הקונפליקטים השייכים לכל המחלות המתבטאות באקטודרם, אני אסביר לכם, אקטודרם זה האפידרמיס, האור החיצוני. לא הדרמיס, אלא האפידרמיס, השכבה החיצונית של האור, שאנחנו במגע איתה עם הסביבה. וגם בפה שלי יש לי אקטודרם, כי זה גם בכל הרבה איברים שנראים לכם פנימיים, כמו בשלפוחית השתן, יש להם גם אקטודרם. איך לדעת איזה שכבה יש? אפשר להסתכל באתר של הרפואה הגרמנית החדשה, אנחנו נראה לכם. קונפליקטים של יחסים, בגלל שאני עם הסביבה, של הישרדות עם יחסים, תקשורת עם הסביבה וטריטוריה. כל בעיה שאנחנו פוגשים באור, קשורה ליחסים ותקשורת עם הסביבה. המוח נשלט על ידי קליפת המוח. עכשיו, יש לנו שני שלבים. ראיתם, השלב הפעיל, אנחנו נכנסים לסטרס, בשכבה הזאת נוצר נמק, קיב, וזה נקרא השלב הקר. אתם רואים שהידיים והרגליים קרות. תמיד תבדקו ותשאלו את המטופל שלכם איך הידיים שלו קרות או חמות, אז תדעו באיזה שלב הוא נמצא. בשלב הריפוי, הגוף ייצור תאים וימלא את הקיב שנוצר, או יסגור את הקיב. לכן פה מזהים את המחלה בשלב הריפוי. הסימפטומים יופיעו בדרך כלל לרוב בשלב הריפוי, וזה מאוד חשוב להבין שהם כבר בשלב הריפוי. לכן אני שואלת את המטופל, איזה אירוע משמח קרה? מה קרה לך שפתרת את הקונפליקט? יש להסביר לו שהקונפליקט נפתר. מה קורה? למשל, אם רבתי עם הבן זוג שלי, והיו מריבות, ונפגעתי באור, והשכבה באפידרמיס, וברגע שהכל השלמנו והכל בסדר, הקונפליקט נפתר, ואני בשלב הריפוי. לפעמים אני לא מודעת לזה שזה נפתר. כן? כמו למשל, אם חמתי באה אליי הביתה ונכנסה לי לטריטוריה,
ואני קשה לי עם זה, אני בסטרס, מתי נוצר קונפליקט? שהמוח שלי בסטרס, המוח אומר די, לא יכולה להישאר בסטרס, ורק אז הוא מוריד את זה לגוף. וכשהיא עזבה, נפתר הקונפליקט, לא עשיתי שום דבר. אם אני הייתי מודעת לזה, הכל בסדר. כל הבעיות תיפתרנה. יצא, הגוף יפתור את הבעיה לבד. אבל אם אני ממשיכה לטחון, וואי, חמתי ככה וחמתי ככה, והיא הייתה לי וסדרה לי, ואני מכניסה את עצמי עוד פעם לסטרס, אני לא יוצאת מהסיפור. אני נכנסת עוד פעם לקונפליקט. אז לכן שמשהו עבר, לתת לו ללכת. עד לכאן שאלות? כן, עדנה, מה הכוונה באירוע משמח? למה זאת צריך... אומרת, אם חמתי עזבה, אירוע משמח. הבנת? אם השלמתי בעלי, אירוע משמח. עדנה, פתרתי את הקונפליקט. זאת אומרת, תמיד באקטודרם תמיד תשאלו מה קרה משמח. אוקיי, תודה. עדנה, אמרת, בשלב החם, זה אומר ידיים ורגליים חמות גם? בדיוק. אוקיי. כי הגוף כבר, הקונפליקט הוא חסימה, קיבוץ. ולכן אנחנו בשלב קר. בשלב הריפוי, הכל משתחרר, די, היא הלכה, אני בשול עם בעלי, הכל בסדר. הבנו? כן. אז לכן אנחנו מרגישים חום. זה חלק מהדרכים לזהות באיזה שלב אני נמצאת. כן. כן, פתרנו, כן, הלאה. תודה נטע, הלאה. עכשיו אנחנו עוברים לשכבה הפנימית ביותר, האנדודרם. זאת אומרת, היא מתעסקת במהות החיים. זאת אומרת, הנשימה שלי, מערכת העיכול שלי, כל החיוניות והויטליות, זה בפנים. כל האיברים הפנימיים שקוראים להם אנדודרם, הם פשוט פועלים לגבי החיים שלי, משהו שהוא מאוד ויטלי, כן? כמו מערכת העיכול, נשימה ורבייה. רקמת האנדודרם נשלטת על ידי גזע המוח. עכשיו, בשלב הפעיל, הסטרס, יש הגדלה של מסה. בשלב הריפוי, הרס תאים. המחלה פה מתגלה בשלב הפעיל של המחלה. אני עדיין בתוך המחלה. לא פתרתי כלום באנדודרם. לכן יש למצוא את הקונפליקט ולשחרר אותו. זאת אומרת, הזיהוי בדרך כלל של הסימפטומים נמצא בשלב הפעיל, ולכן אני לא יכולה לשאול מה משהו משמח קרה, לא, אלא אני חושבת מה משהו קשה קרה לך בזמן האחרון. ואז אני מגלה את הקונפליקט. והקונפליקט הוא קשור בדרך כלל משהו שפוגע לי בחיים. אם אני בקוליטיס, אם אני קשה לי עם אמא שלי, אמא זה החיים שלי ואני קטנה ואני ילדה, וקשה לי עם אמא שלי, אני יכולה לפתח קוליטיס, והיא שומרת עליי, היא החיים שלי, כן? או מישהו חס וחלילה נפצע ויכול להיות לבעיה בנשימה, זה גם החיים שלי, כן? זה משהו מאוד מאוד עקרוני בויטליות, פגע לי בויטליות, בחיות שלי. אוקיי, הלאה, נטע. עכשיו, יש לי שאלה על האנדודרם? יש מישהו שרוצה לשאול משהו על האנדודרם? אוקיי. אנחנו עוברים למזודרם. כן, מה זה אומר בעצם איברים חיוניים, מערכת עיכול, נשימה? מה זה אומר? איברים שבלי ילדים אני לא חיה. לא, אבל בלי איך זה נשימה אני לא יכולה מתבטא? לחיות. בלי מערכת עיכול, בטבע אני לא יכולה לחיות. כן, יש היום בתי חולים שעושים לך אינפוזיות, אבל בטבע אני לא יכולה לחיות גם בלי רבייה, בלי אוכל ובלי נשימה. זאת אומרת שהרקמה הזאת בעצם קשורה לאיברים האלה, אבל אין לזה ביטוי כלשהו חיצוני. לא. בשלב הריפוי או בשלב כן. לא, זה מופיע בשלב המחלה. אם יש לי סימפטומים, הם מופיעים בשלב המחלה. אוקיי. עדנה, כן. זה גם כבד כן. וכל האיברים הפנימיים בעצם. בדיוק, האיברים הפנימיים שבנויים מאנדודרם. את צריכה להסתכל, כל איבר תקחי ותבדקי באתר שלה, אנחנו נראה לכם איך בודקים באתר של הרפואה הגרמנית, אנחנו תכף נראה לכם תמונות ותראו איך לזהות איזה רקמה פגועה. מהמם, תודה. יופי. אנחנו עוברים הלאה. מזודרם ישן.
זאת אומרת, אנחנו אמרנו שנוצרות לנו שתי שכבות של מזודרם. השכבה הראשונה שנוצרת נקראת מזודרם ישן. האיברים הנמצאים בשכבה זו מנוהלים על ידי המוח הקטן, הצרבלום, שוכן סמוך לגזע המוח. התפקיד העיקרי של איברים אלו, כמו הדרמיס, קרומי הצפת, קרומי הריאה, זה הגנה. יש לי פה קרומים שמגינים. הצפת, הקרום הצפת מגן לי על כל מערכת העיכול. אני בגוף שלי צריכה הגנה. כן? אז כל אלה האיברים האלה הם איברים שמייצרים לי הגנה, ולכן הקונפליקט שפוגע בהם זה קונפליקט התקפה. מישהו מתקיף אותי. למשל, אם מס הכנסה תוקף אותי, את חייבת, את ככה וככה וככה וככה, פופ, אני יכולה ליצור קונפליקט של התקפה. וזה פוגע חס וחלילה באחד מהקרומים האלה ששייכים למזודרם הישן. מאוד להיזהר כשנופיע קונפליקט, לכן אני אומרת מראש, אם אתם כבר מטפלים ומודעים, מהר לשחרר אותו מהמים. אם אני כל הלילה חושבת על משהו, הופ, להיזהר. להתחיל לעבוד, אוקיי, זה קונפליקט, זה לא נורא, אני משחררת אותו. למרות שקשה לי עם הקונפליקט, אני אוהבת את עצמי ומקבלת את עצמי באופן עמוק ומוחד. לא לתת לקונפליקט להיכנס פנימה לגוף. זאת החוכמה ללמד את המטופל שלנו, ואת עצמנו. כשאתה מרגיש שאתה חושב יותר מדי בלילה על דברים מסוימים, מהר לשחרר. לעשות עבודה של מדיטציה, כל מה שאתם יודעים, אני נראה לכם גם דרכים לשיפור. רק דקה אני פה, זה... עדנה, אפשר שאלה? כן, בטח. כן. יש מחלות מסוימות שאני יודעת לשייך? זאת אומרת, נעשה את זה בהמשך? כן, בוודאי, בוודאי. אוקיי. אנחנו פה. אנחנו לא מלמדים רק תיאוריה עליו. אנחנו רוצים שתקראו... זאת אומרת, לחלק את זה למחנות. בדיוק. אוקיי, תודה. איברי המזודרם הישן מגיבים בדומה לאיברי האנדודרם בהגברת תפקוד ושגשוג שלבים. כן. אנחנו מזהים את המחלה בשלב הפעיל שלה. זאת אומרת, במזודרם הקונפליקטים מופיעים בשלב הפעיל, ולכן אני חייבת לזהות את התפקיד. אז יש לי אנדודרם ומזודרם, תראו, אנחנו נסכם לכם את זה, לכן אני חייבת פה, הסימפטומים מופיעים בשלב הפעיל של המחלה, בשלב הקר, ואני חייבת למצוא פה את הקונפליקט. איזה התקפה הייתה עליי? קל לי מאוד, זה מנווט אותי. תחפשי מי התקיף אותי, מס הכנסה, בחוץ מישהו הרביץ לי, מחבל, חס וחלילה, או משהו כזה. הבנו? אני מחפשת התקפה. לכן ההבנה של השכבות זה מאוד מאוד לכוון אותי להביא את הקונפליקטים. ישר נותנת לי... אפשר שאלה בבקשה? כן, בבקשה. אני רציתי לדעת, אם ההתקפה, נגיד אנחנו מדברים על התקפה, גם אם ההתקפה היא לא ישירות עליי, כמו שהיה ב7/10, אני יכולה להרגיש את זה כהתקפה. בהחלט, אם את חווית את זה כהתקפה, כן. לא, כאילו, כולנו חווינו את זה, אני חוויתי את זה דרך הטלוויזיה, אבל חוויתי את זה. החוויה הייתה מאוד, מאוד, כאילו, אישית. בהחלט. אני חושבת, כולנו חווינו את הפחד הזה. תראי, כולנו חווינו את הפחד הזה שזה יכול להסלים. שהתקפה יכולה להסלים. ואני אגיד לך משהו, אם את ממשיכה לחשוב על זה בלילה, וזה מטריד אותך את המוח שלך כל הזמן, זה אומר שאת בקונפליקט. איך אני יודעת שאני בקונפליקט? זה לא מטריד אותך. אם זה מטריד אותך בלילה ולא נותן לך לישון, ואת חושב על זה כל היום, כי יכולים להיות דברים לא פשוטים, אבל אני עוברת לסדר היום, אני לא תוכל, אני לא מעמיסה על המוח שלי סטרס. מתי יש לי קונפליקט? כשאני יוצרת הרבה סטרס על המוח. אם יש לי משהו שאני תוחלת אותו כל הלילה, ותוחלת איתי כל הזמן עם חברות שלי, ותוחלת את זה עם עצמי, אני בקונפליקט. אבל לפעמים דברים יכולים לעבור, דברים לא פשוטים, אבל אני לא יותר מדי חושבת על זה. אני לא מעמיסה סטרס על המוח. מתי אנחנו נוצר לנו קונפליקט? שהמוח עמוס באנרגיה ולא יכול לתפקד, אז הוא מוריד את זה לגוף. אבל לא כל דבר שמטריד אותי יוצר לי קונפליקט.
אלא רק מה שאני טוחנת. אם אני טוחנת את זה הרבה הרבה הרבה, סטופית. לא הכדור סטופית, אלא סטופית. עדנה, סליחה, כן, מקודם דיברת על החותנת. כן. אם גם החותנת, והמטופל ממשיך לטחון את זה גם בלילה, בעצם זה יכול להגיע גם לזה. בוודאי, זה יוצר עוד זאת אומרת, פעם אני מתכוונת שגם מערכות, אוקיי, כן, גם מערכות יחסים שממשיכים לתגבר אותם ולהטעין אותם גם לאורך זמן. בדיוק. לסגור את המטחנה, להשתמש בכל מיני טכניקות, לשחרר את המטחנה, ללכת קדימה. המטחנה מושכת אותי לעבר, אני צריכה ללכת קדימה, לא אחורה. בסדר? נטע, אפשר להעביר. המזודרם החדש, זה המזודרם שנוצר בשלב יותר מאוחר. האיברים נוצרים משכבה זו, נשלטים על ידי המוח, החלק המוח שנקרא מדולה. התפקוד העיקרי של האיברים זה עצמות, שרירי שלד, רצועות, מפרקים, רקמות שומן, גם השמנה שייכת לפה, קשור ליציבות ותנועה, והקונפליקט קשור לירידת ערך עצמי. אני נותנת דוגמה, למשל אם אני הייתי ספורטאית טובה ונפגעתי ברגל ואני מפסיקה לרוץ, הערך העצמי שלי ירד, זה שרירים, ואז יכולות להיווצר לי כל מיני קיבוצי שרירים, כל מיני בעיות שקשורות למערכת השרירים. איברי המזודרם החדש מגיבים בהפחתת תפקוד והחסרת תאים בשלב הפעיל, זאת אומרת המחלה מופיעה בשלב הריפוי. כל מה שקשור לשרירים, זה פרקינסון, זה MS, זה ALS, קיבוץ שרירים, תפיסות שרירים, הכל זה שייך למזודרם, הערך עצמי שקשור לתנועה, כמו גם אלצהיימר? לא, אלצהיימר זה קשור זה גם יש שם מזודרם, כי זה ערך עצמי, אבל זה לא קשור, זה יותר ברקמת המוח. תודה. עכשיו, ולכן אנחנו כבר נמצאים בשלב הריפוי. זאת אומרת, אני נמצאת בשלב הריפוי באקטודרם ובמזודרם החדש, ואז אני שואלת איזה דבר טוב קרה. כי הבן אדם נמצא כבר בשלב הריפוי. לא צריכה לחפש קונפליקט חדש, אלא הוא כבר יגיד לי מה הקונפליקט. למשל, הרגל, אמרו לי שבכל זאת אני אשתתף בתחרות. למרות הפציעה שלי, אני אשתתף בתחרות. אני אומרת, אוקיי, מערכת, אני יודעת לנוע טוב, התנועה שלי נורמלית, אני מעלה את הערך העצמי שלי. אתם גם עובדים עם המטופל על הערך העצמי שלו, שקשור לקונפליקט. בסדר? אוקיי, אבל את אומרת שהמחלה, כאילו הריפוי, איפה זה כתוב? המחלה מופיעה בשלב הריפוי, אוקיי? ואת דיברת על פרקינסון ועל עוד מחלות כאלה. MS ו-ALS. כן. כן. ו-ALS גם כן? כן. כל אלה שקשורות לשרירים ועצבים. זה קשור לשתי מערכות. אבל איזה ריפוי יש? כי בפרקינסון אין בו ריפוי, זה לא נכון. אין בו ריפוי. זה לא נכון שאין בפרקינסון ריפוי. זה פשוט, הבן אדם לא מבין טוב את הקונפליקט, כי יש לו כל הזמן קונפליקט מתעורר. כי בשלב, פעם הבאה שנדבר, אם תרצו נדבר על זה, כי פשוט מופיע עוד סימפטום שמוריד לו עוד פעם את הערך התנועתי העצמי. ואז הוא לא יוצא אני אגיד לך את האמת, אני לא ראיתי אנשים שנרפאו מפרקינסון או מ-ALS. אני אספר לך, יש מטפלת אחת בארצות הברית שיש לה המון ריפויים בפרקינסון. את יודעת מה? הלוואי, אני כי זה מסובך, בגלל מה שנקרא יש שלב, משבר הריפוי גורם לרעד, ואז הרעד עוד פעם מעורר לך את הקונפליקט שידעת ערך עצמי תנועתי. אז ברגע שאתה מבין את זה, ואתה אומר, אוקיי, הרעד, אני מבין שזה קשור למשבר הריפוי, ברגע שבן אדם מבין, אז הוא לא ייצור מחדש את ירידת ערך עצמי. עדנה, את עצמו. זה כל הזמן יוצר מחדש את ירידת ערך עצמי של תנועה. עדנה, אפשר להשאיר שאלות לסוף, כי אחרת אני חוששת שלא נסיים. אנחנו נסיים. אל תדאגי. כן.
צוות מנצח, אנחנו נסיים. טוב, עדנה, שאלה, דלקת פרקים גם מופיע בזה? כן, ירידת ערך עצמי בוודאי, זה עצמות, בוודאי. תודה. בוודאי. יופי. עדנה, כן. בקשר לשאלות, זה רלוונטי כרגע למה שאת אומרת, אז זה מאוד חשוב. מאוד חשוב. לשאול את זה. אני למשל רוצה לדעת על מישהי שחלתה בפרקינסון, וכששאלתי אותה, היא אמרה שברגע שהיא גילתה שאימא שלה הוציאה אותה מהצוואה, אז היא פתאום התחילה לחלות בפרקינסון. פתאום זה התחיל. הרעד הזה, היא אמרה שהיא ממש זוכרת את זה. יכול להיות, בוודאי, ירידת ערך עצמי. אבל בדרך כלל צוואה זה יותר קשור ללבלב. אבל צריך לבדוק, אי אפשר לשלוף באופן כללי. יכול להיות שהיא חושבת שזה זה, ויכול להיות שזה משהו אחר. בדרך כלל זה בעיה של תנועה. רגע, אז עדנה, איזה שאלה יש לשאול? לשאול איזה דבר טוב קרה. כי אנחנו במזוderm, אנחנו כבר בשלב הריפוי. יש לי סימפטומים שהגוף מייצר כדי לרפא, ואז אני שואלת איזה דבר טוב קרה. מה זה, מישהו אבל יש לו פרקינסון, אז שואלים אותו איזה דבר טוב קרה לו? כן. ככה זה פותר את הבעיה של ברגע אוקיי. ברגע שהוא הבין איזה תנועה הוא מתחרט עליה. ג'ילבר תמיד מדבר על בחור שאבא שלו יצא בלילה עם הכלב, והכלב משך אותו עם החגורה, והאבא נפל ונפטר, אז הבן שהשאיר אותו לבד, כל פעם מהתנועה הזאת למשוך את החגורה של הכלב. ברגע שהוא הבין את זה, הוא הבין מה קורה, הוא נרפא. הוא מטופל שאני מכירה אותה, את המטפלת הזאת בארצות הברית. אוקיי, שלב הבא. אנחנו פה עושים לכם סיכום. האנדודרם והמזודרם הם יחד, שניהם, אנחנו מופיע לנו בשלב המחלה. המזודרם החדש והאקטודרם מופיע בשלב הריפוי. יש פה סיכום. אנדודרם, חלק במוח זה גזע המוח. אני נותנת לכם זמן אם אתם רוצים לצלם. יש לי קשור לנשימה, תזונה רבייה. בשלב הפעיל זה שלב של ריבוי תאים, בשלב התיקון פירוק, אנחנו רואים את המחלה בשלב האקטיבי. במזודרם הישן, המוח הקטן, הקונפליקט זה התקפה והגנה, אני צריך להגן על עצמי. בשלב אקטיבי יש לי ריבוי תאים, אני מזהה את המחלה בשלב האקטיבי, ובפירוק זה שלב הריפוי. המזודרם החדש והאקטודרם, שניהם אני מזהה בשלב החם, בשלב הריפוי. המזודרם זה יציבות ותנועה, כמובן שלד ושרירים. שלב אקטיבי קיוב, שלב תיקון סגסוג. אנחנו רואים אותה המחלה בשלב התיקון. אקטודרם, קורטקס, קליפת המוח, הפרדה, מין, טריטוריה. שלב אקטיבי קיוב, שלב תיקון סגסוג. אנחנו רואים את המחלה בשלב הריפוי, השלב החם. עד לכאן שאלות, ואנחנו תכף אני רוצה רק... יש שאלות עד לכאן? זה יש לכם סיכום, תסכמו לכם, ולאט לאט את זה נכנס ואתם זוכרים. אנחנו לא נקבל, סליחה, אנחנו לא נקבל את המצגת? אנחנו יכולים לתת לכם את המצגת, אין בה. נטע אפשר... תודה, זה. אין בעיה, בשמחה. אנחנו נעביר לכם. יופי, תודה. נטע, השלב הבא. אז השלב הבא בעצם אנחנו... רגע, ממי, אנחנו רוצים לראות את הריאות, יש לנו את הריאות שם. נכון. אני רוצה להדגים לכם איך נראית, איך איבה. אנחנו לקחנו את התמונה הזאת מהרפואה הגרמנית החדשה. אנחנו רואים את הריאות. הריאות בנויות לפחות 3 שכבות. שכבת האנדודרם צהובה, אתם רואים את הצהוב. הריאות עצמם. לכן כל בעיה שמופיעה בריאות, בשלב המחלה. עכשיו, האדום, זה האקטודרם, זה הסימפונות והטרחיות, זה אקטודרם. משהו על פחד חיצוני, כן? שפוגע בי בריאות. והשכבה השלישית הכתומה,
זה הגנה, זה הכתום. מסביב לריאות יש לי קרומי הגנה. זה שייך למזודרם הישן. ניתן לעבור שיקופית עוד אחת יש לנו. עכשיו לכן כל מחלה עלולה להתבטא בכמה שכבות, כמו שאיבר אחד מתבטא בכמה שכבות, כל מחלה עלולה להתבטא בכמה שכבות. כדי לשחרר את המחלה, יש להתייחס לשחרור כל הקונפליקטים מכל השכבות בהן הם מתבטאים. הסימפטומים של המחלה. ברור? ועכשיו אנחנו ניתן לכם דוגמאות, נטע תיתן לכם דוגמאות, כדי שתוכלו להעמיק בנושא. לראות איך זה עובד בשטח. נטע, תודה, את יכולה. תודה לך. אז בעצם אנחנו ניגשים לכל מחלה ואנחנו לומדים אותה. אנחנו מסתכלים איזה איברים יש במחלה הזו, ואנחנו ניכנס ונלמד על השכבות שיש בתוך האיברים. אוקיי? אנחנו עכשיו לוקחים דוגמה של דלקת בשלפוחית השתן, ואנחנו נראה שיש פה מספר שכבות עובריות, וכשאני ניגשת לטפל בדלקת בדרכי השתן, בשלפוחית השתן, בכליות, אני צריכה לראות מה הסיפור של הבן אדם. לכל אחד יש סיפור אחר, למרות שמשפחת הקונפליקטים תהיה אותה משפחה. אז דלקת בשלפוחית השתן, ציסטיטיס, היא דלקת שנגרמת לרוב על ידי חיידקים. היא מתאפיינת בתסמינים כמו צריבה וכאב בזמן מתן שתן, דחיפות במתן שתן, כאב בבטן התחתונה, שתן עכור או בעל ריח רע ודם בשתן. אפיון הדלקת בדרכי השתן לפי השכבות העובריות. אמרנו יש מספר שכבות עובריות וככה נבין יותר טוב. ככל שאנחנו מבינים את כל השכבות העובריות שיש במחלה, הסיכוי שלנו לעזור לאדם להחלים הוא גדול יותר, הוא יבין יותר טוב. אז יש לנו את האקטודרם, הסימפטומים שמופיעים בשלב הריפוי, הקונפליקט. רירית השלפוחית, רירית השופחה, נמצאת בקשר עם הסביבה החיצונית. הרירית השטחית מייצגת תמיד את העולם של יחסים וגבולות חברתיים. כאשר הגבול נפרץ, יש הרגשה של פלישה לטריטוריה. הדלקת היא שלב שבו הגוף מתקן את הגבול לאחר חדירה רגשית או פיזית. הוא מנקה ומחדש את הרירית כדי להחזיר שליטה וביטחון. אם נסתכל במובן העמוק יותר, דלקת בדרכי השתן אומרת, הגבול שלי נחצה, אבל עכשיו אני חוזרת לשלוט במרחב שלי. אני מחזירה לעצמי את הזכות לבחור מי נכנס אליי ומתי. בהחלמה, כאשר נפתר הקונפליקט, האדם מרגיש שוב בשליטה, ואז מופיעה דלקת בדרכי השתן כסימן שהגוף מתקן את הגבול בגוף, הוא בונה שוב את הרקמה, וזה מורגש כצריבה ודחיפות וכאב. לדוגמה, כמו שנתנו קודם, חמותי עברה לגור איתי, התחילה לנהל לי את הבית, זה יהיה השלב הפעיל. כשהיא עוזרת את הבית, היא כבר לא נמצאת, הפולש כבר לא נמצא, ואז נפתר הקונפליקט ומופיעים הסימפטומים. זאת אומרת, בשלב הריפוי, נשאל את המטופל, מה קרה טוב? הפולש עזב את הטריטוריה שלי, הגוף בעצמו נכנס לשלב ריפוי. שכבה נוספת שיש בדיוק באותה מחלה, והסתכלות נוספת שלנו, זה המזודרם החדש. רקמות של דופן השלפוחית והשופחה והסוגרים. שליטה במתן שתן, אחיזה ושחרור. זה מעורב כשיש תחושה של חולשה פיזית או פחד לאבד שליטה. ירידה בערך העצמי, המזודרם החדש. דוגמה רגשית, אני לא מספיק חזק לשמור על הגבולות שלי. חולשה רגשית מול כוח חיצוני. בזמן הקונפליקט קיים קושי לעצור את השתן, ניוון שרירי השליטה. בזמן הריפוי, כאב תחושת לחץ בשלפוחית, לעתים קושי בשליטה, כי הגוף משקם את הרקמות. הגילוי הוא בשלב הריפוי, הסימפטומים מופיעים בשלב הריפוי. שכבה נוספת, האנדודרם, שכבה שמדברת על חיות. אני תמיד אסתכל על כל השכבות ואבין את כל השכבות ואתאים את זה לסיפור של המטופל שלי.
העבוביות הכלייתיות חלק מהשפכנים הפנימיים. יש קשר למצבי הישרדות בסיסיים המקושרים למים, בית ושייכות. ויסות מים ומלחים בגוף, שמירה על הבית, חוויית חיות. לדוגמה רגשית, אובדן בית, תחושה של בדידות, תחושה שאין לי מקום בטוח, זה קורה לפעמים אחרי גירושים, תחושה של נטישה רגשית שגורמת לאדם להרגיש שהוא ממש בסכנת חיים, כי מים משולים רגשית לכסף, זה האמצעי המחיה שלי. בזמן הקונפליקט, הכליה סופגת יותר מים כדי לשמור על המשאבים, היא לא רוצה לשחרר אותם, כדי לשרוד את המצב. נוצרת בצקת, כאבים בגב, שתן מועט או תחושת לחץ בשלפוחית. הסימפטומים באנדודרם מופיעים בשלב המחלה, הגילוי הוא בשלב הסטרס. לכן יש למצוא את הקונפליקט, למצוא את הדרמה ולשחרר אותה, להבין אותה ולשחרר אותה. מה אנחנו עושים? אחרי שהבנו וחקרנו ועבדנו לפי כל שכבות של הריקול עם הטיימליין והסיפור המשפחתי והקונסטלציה המשפחתית וההבנה של מה קרה לו בחיים שלו, בסוף ריכזנו לנו מספר קונפליקטים, נכון? עכשיו, אני קוראת לזה OCD של המוח, כי כמו שעדנה אמרה, אתה כל הזמן חושב על זה, אתה כל הזמן בסטרס מזה, אתה חייב לנקות. אז יש כמה מדיטציות וכמה נשימות ודמיון מודרך שאנחנו מציעות לעשות. אחד זה מדיטציה שאני לוקחת ממש שאיפה של הרגשת בריאות, ונשיפה של הרגשת המחלה החוצה, כאילו הבריאות מוציאה החוצה את המחלה, הבריאות דוחפת החוצה את המחלה. זה דבר אחד, אתם תקבלו את זה ותוכלו לתרגל את זה. דבר השני זה נשימות. אני רוצה להרגיש מה אני בדיוק מרגישה כשיש לי דלקת בדרכי השתן, מה בדיוק הסיפור, מה הנרטיב שלי. את הרגש הזה אני מגדירה כפסולת שנכנסת לי לגוף. היא נכנסה לי, הייתה לי במוח, אני חושבת ואני בסטרס מאוד גדול, באיזשהו שלב המוח אומר די, אני לא יכול, אני עושה דאונלוד לגוף, נכון? הוא מוריד את זה לגוף, אני רוצה לנקות את זה במיידי, זאת אומרת אני מזהה את הרגשות כפסולת שנכנסת לי לגוף ואני רוצה לנקות אותה, לכן אני אנשום במודעות את הפסולת החוצה. לזה אני קוראת נשימות ניקוי פסולת ואני אלמד אתכם. אתם בעצם לוקחים את הקונפליקט, אתם מאוד מדייקים אותו, ואז אתם לוקחים נשימה עמוקה, וממש אני מרימה את הידיים, ובעזרת הידיים אני כאילו דוחפת עם האוויר את הפסולת, את הקונפליקט החוצה מהגוף. את זה אני אעשה 3 פעמים ביום, לתקופה מסוימת, עד שאני מרגישה יותר טוב, כי הניקוי הוא מאוד חשוב. יש את ההבנה, אבל יש גם את זה שאני כל הזמן נתקלת בקונפליקט, לכן אני חייבת לנקות את זה ממני. אז אם עושים את הנשימות האלה על הקונפליקט, בוקר, צהריים וערב, 10, 10, 10, זה עוזר לאדם לנקות את הקונפליקט, להיות במודעות, ואני יודע שאני צריך לנקות את זה החוצה. דבר נוסף, יש למשל בדמיון מודרך, אני יכולה לקחת למשל במקרה הזה תמונה מנצחת, שבה אני רואה אותי בביטחון בטריטוריה שלי, חמתי לא נמצאת, ככה כל אחד עם הסיפור שלו שגרם לו לדלקת. ואני מנקה את זה, ויש עוד הרבה מאוד שיטות, אני גם אסביר תכף בדוגמה הבאה לפונופונו, יש הרבה מאוד שיטות שאפשר לנקות, החוכמה היא באמת לנקות, לא מספיק אוקיי, הבנתי את הקונפליקט, אבל איך אני מוציאה אותו מהגוף שלי, זה העניין. וזה עבודה רצינית, כי כל הזמן זה יבוא מולי עד שאני אדע לנקות את זה, עד שבאמת אני אדע לזהות את זה ולנקות את זה, ואז החזרתיות שלה, למשל דלקת בדרכי השתן, היא תפסיק, כי אני כבר מבינה שעם הנשימה אני יכולה להוציא החוצה. נטע, אפשר שאלה? כן. הגיע אליי מטופלת עם דלקת בדרכי השתן, מה אני שואלת כדי לדעת להגיע לאיזה שכבה זה שייך? איך אני יודעת לסווג את זה כדי לתת לזה מענה? כן, כמו שראיתי, בכוונה הבאנו פה דוגמה מאוד מורכבת, כדי שנבין שבאמת כמו בריאות, כמו בשתן, יש מעורבות פה הרבה מאוד שכבות.
קודם כל, אני לוקחת את בדיקת השתן, מסתכלת, ולא יודעת אם יש לנו את לא, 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 היכולת. לא, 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 אוקיי. לא, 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 ממש לא. את עובדת עם הטפסים של הריקול? כן. אוקיי. אז דבר ראשון, אצלי 3 מפגשים ראשונים, זה בדרך כלל אנחנו עוברים על הטפסים של הריקול. הבן אדם ממלא את הטפסים, קודם כל אני שואלת אותו למה הגעת, הוא אומר לי יש לי דלקת בדרכי השתן, ואז אנחנו עוברים על הטפסים, נכון? ואנחנו מתחילים לראות, אנחנו כבר יודעים מה השכבות, כי נכנסנו לאתר של הרפואה הגרמנית החדשה, קראנו מה זה דלקת בדרכי השתן, איזה איברים מעורבים בדלקת בדרכי השתן, איזה שכבות עובריות מעורבות באיברים שקשורים לדלקת בדרכי השתן. אז יש לי איזשהו מושג, כמו שגם יהיה לכם את זה פה, זה ממש כל הקונפליקטים. בסדר? ואז אני לוקחת את הסיפור שלו ורואה מה בסיפור שלו, למשל אישה שיש לה קושי לקיים יחסי מין עם בעלה, אז החדירה הזו היא חדירה לטריטוריה. או גבר שהתגרש ומרגיש בודד בעולם, בסדר? אז זה הסיפור של איבר אחר בשלפוחית. אני ממש לוקחת וקודם כל מבינה את הסיפור שלו, מחפשת את הקונפליקטים שאני יודעת שיש בשכבות העובריות בסיפור שלו. הוא ראה את הלחלק ל5, לחלק ל2, זאת אומרת אני מוצאת את הסיפור. מאוד חשוב שאנחנו נמצא משהו שהוא ירגיש את זה. בסדר? כשאנחנו עושים את העבודה הריקולית, הוא ירגיש. כשאנחנו מדברים על הקונפליקטים, הוא יגיד, רגע, זה, וואו, איך לא חשבתי על זה, עכשיו אני מבין, כזה, זה תמיד יבוא המשפט הזה. בסדר? ואז אנחנו לוקחים אחרי העבודה הריקולית שאנחנו עושים, by the book, אנחנו בעצם לוקחים את הקונפליקטים, אני אגיד, אוקיי, מה בסיפור שלך, מה בנרטיב שלך בדיוק אתה מרגיש, מה הרגש הזה? ואת הרגש הזה אנחנו מנקים עם המדיטציות, עם נשימות, עם הפונופונו, עם דמיון מודרך, יש איזה תהליך של יצירת מציאות באלפא, שאנחנו יכולים לעשות את זה במשך הלילה, לפני השינה, יש הרבה מאוד תהליכים באמת מאוד טובים. העניין הוא לקחת את המודעות של מה הרגשתי, ולנקות את זה החוצה. זה העניין. לא מספיק שאני אומרת לו, הנה תדע שבאקטודם כך וכך, והשלפוחית כך וכך, לא. כי הוא כל הזמן פוגש את זה, זה משהו שהוא כל הזמן פוגש. בעבודה ריקולית אנחנו גם לפעמים יכולים לראות שמחצית מהגיל יש משהו לחלק ל5, יש משהו לחלק ל2, יש משהו קשר עם מספר 1, מספר 2, בעץ משפחה, יש לנו הרבה מסביב, אבל ברגע שיש לנו את הידע של השכבות העובריות, הסיכוי שלנו לעזור לו הוא הרבה יותר גדול, כי היריעה הרבה יותר גדולה. אנחנו לא מרוכזים רק במשהו אחד, יש פה כמה שכבות עם כמה סוגים של קונפליקטים. עזרתי לך? כן. כיוון. כן, על לדעת לזהות, זאת אומרת באיזה שלב, באיזה שכבה אני מסווגת. זה בעצם אני למשל עובדת המון ההתלבטות. כמובן עם כל החומר של ז'ילבר ועם הרפואה הגרמנית החדשה, עם כל המפות, המוח, כל הזמן, אני על זה כל הזמן, בשביל להבין באמת מה קורה בפנים. נטע, אני דווקא היי, קודם כל, תודה לכן ולכם. בשמחה. אני דווקא הייתי רוצה להבין מבחינה מוחשית, כמו הדוגמה שהבאת. כן. אתם הבאתם את הדוגמה של החמה. אוקיי, עכשיו אנחנו יודעים שיש פגיעה בטריטוריה, אנחנו מגיעים לשורש, שזה קרה לו בגיל X או Y, ועכשיו את אומרת מדיטציות, נשימות ודמיון. איך אני יוצרת את זה שלא יהיה לו דלקת, איך הוא פותר את זה מלכתחילה? כי אם הוא יראה את חמתו עוד שבוע, עוד שבועיים, זה יקרה אותו דבר. אם הוא יראה את חמתו והוא כבר יודע את הקונפליקט שלו, המוח לא צריך להראות לו את זה בגוף. אם הוא מבין את הקונפליקט, זה כל העניין של הריקול. הריקול אומר, המוח שלנו מראה לנו בגוף את מה שאנחנו לא מבינים, נכון? כי לא הבנו, אז הוא עושה דאונלוד לגוף, הוא מראה לנו, אבל אם הוא מבין, המוח לא צריך להראות לו את זה. אם הוא מבין והוא גם יודע לנקות את זה עם נשימות, עם מדיטציה, עם דמיון מודרך, המוח לא צריך להראות לו, הנה, תראה בגוף מה קורה. הוא בעצם המוח מראה לו בשלפוחית, על ידי קיוב השלפוחית, על ידי הדלקות, הוא מראה לו משהו כאילו לא הבין. בסדר? הוא מבין
יש לו בעיה של טריטוריה, הוא יש לו בעיה של טריטוריה שנובעת אולי מזה כשהוא היה קטן שלא הכניסו אותו למסיבת כיתה בגיל 5 ועכשיו הוא בן 50, בסדר? ויש משהו שחוזר על עצמו במהלך השנים, אז אנחנו הולכים אחורה, אנחנו מבינים את התהליך, את הטיימליין שלו, אנחנו מנקים את זה. איך מנקים? על ידי מודעות, נכון? אני מבין מה קרה, יכול להיות בכלל, ורוב הדברים קורים בזמן פרויקט המטרה, נכון? 9 חודשים להריון, 9 חודשים של ההריון עד גיל שנה, כולל הלידה שהיא מאוד משמעותית, אז אם משהו קרה לי שם, אני יכולה להגיד, אוקיי, הבנתי, והמוח אומר, הבינה, אני לא צריך להראות לה את זה כל הזמן מחדש בגוף. אותו דבר קורה עם מיגרנות, אותו דבר קורה עם סרטן, באמת כשהבן אדם מבין, המוח יכול להפסיק להראות לו בגוף מה שהוא לא הבין. ובגלל זה העבודה של האחרי היא מאוד חשובה, כמו העבודה של הלפני. השחרור מאוד חשוב. ההבנה שזה הנקודת תורפה שלי. כל אחד יש לו את הנקודות תורפה שלו, שנובעות כנראה מפרויקט המטרה או אפילו יותר אחורה. אנחנו צריכים למצוא את זה, לזהות את זה ולנקות את זה. ואת זה שלי שונה מאת זה שלך ואת זה של המטופל שלך. זה שונה לגמרי, כי הנרטיב שלי שונה, הסיפור שלי שונה. זה איך אני רואה את הדברים, ואיך את רואה את הדברים, ואיך הוא רואה את הדברים. אז עצם ההבנה והניקוי, אז כבר זה יעבור. מאוד חשוב להבין מה אני מנקה, ממש להרגיש את זה בתוכי, מה אני מנקה. זאת להרגיש מה מניע אותי, מה גורם לי. כמו שאני, מזמן, כל פעם שהייתי נלחצת היה כואב לי הראש. בקבוע. כשהבנתי את זה, ואני עושה היום איזשהו תהליך של ניקוי, זה בכלל לא מגיע לכאב ראש. לחץ, אני אומרת, אוקיי, נהייתה, שנייה, תנקי את מה שיש לך. אני מנקה, ואין לי כאב ראש. כי הבנתי את האישיו שלי. בסדר, הבנתי את הסיפור, מאיפה הוא מגיע, הוא הגיע מאיפשהו. עברתי על הסיפור, ראיתי את זה, הבנתי מה קורה לי. סליחה, תודה לך. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. ואם זה מתבצע, זאת אומרת, הקונפליקט מתבטא אצל ילד קטן שלא מבין ואי אפשר לעשות איתו את העבודה. אז אצל ילדים קטנים, וזה מדהים ואנחנו עושים את זה המון, יש לחישות לילה. אנחנו צריכים להבין את הסיפור. הרי אמא, אני תמיד עובדת עם אמא. אמא תמיד יודעת שהכניסה אותו כנראה לגן או שנולד אח קטן, ואז יש לו בעיה טריטוריאלית למשל. כן? מישהו חדר לו לטריטוריה, הוא כבר לא הילד הראשון שכולם אוהבים רק אותו, פתאום יש פה גם אח קטן או אחות קטנה. ואז יש בעיה בטריטוריה והוא בעצם יעשה ייתן הרבה שתן במהלך הלילה, כדי להגדיר את הטריטוריה שלו, לדוגמה, בסדר? אם זה גן חדש, אותו סיפור. ברגע שאנחנו מבינים את הסיפור של הילד, יש לנו איזשהו נוסח שאנחנו אומרים לו, אנחנו גם מבינים מאיפה זה בא, כי הרבה פעמים שוב זה מגיע מפרויקט המטרה. אמא הייתה בהיריון, הרגישה איזושהי מצוקה טריטוריאלית, זה עובר לילד, לא סתם הילד הזה בדיוק כשהכניסו אותו לגן, עובדה של 30 ילדים זה לא קרה, ולילד הזה זה כן קרה. זה יושב על משהו, צריך להבין על מה זה יושב. האמא מנקה ממנה בדרך כלל, ואז אנחנו לוחשים לילד בלילה, לפעמים מספיק אפילו לילה אחד, וזה מסתיים. תודה. אני ממשיכה לדוגמה הבאה. סליחה, אמרת, אמרת לוחשים לילד, אז מה לוחשים לילד? את יכולה להמשיך פשוט את המשפט? אתה בעצם צריך ללחוש לו שמה שקרה זה לא שלו, בדרך כלל אנחנו צריכים למצוא מאיפה זה מגיע, מאיפה הקונפליקט הטריטוריאלי. נולד לו אח, אז אפשר להגיד לו זה לא שלו? יש נוסח שאני אוכל לשלוח לכם את זה, זה שאני משתמשת. אני רוצה רגע להעמיק את השאלה, אם זה ילד שנפגע בגן על ידי הגננות, עבר תהליך של התעללות? אז קודם כל יש פה עבודה שצריך לנקות ממש טראומה, בסדר? מהילד. וברור שיש לו, הנה הטראומה קרה אצלו, זה טראומה שעכשיו מתרחשת,
ובוודאי ובוודאי שזה עלול לגרום לבעיה בשלפוחית השתן. אז הטראומה שאנחנו מנקים היא מאוד ברורה פה. כן, מעבר לטיפול בעבודה אפשר לעשות עבודות נוספות בכלים נוספים של ניקוי, אבל כרגע מול הילד זה מה שאנחנו מנקים. אנחנו, חמוד, אתה מוגן, אתה בטוח, זה קרה בגלל זה. בלילה אגב, בלחישות לילה, אנחנו אומרים את כל האמת בצורה מאוד ברורה, לא מייפים אותה. זה הילד ישן, התת מודע שלו מקשיב ומנקה. נטע, תודה. אפשר גם כשהילד משחק, עסוק במשחק, זה לא חייב להיות נכון, וזה רק נהדר, בלילה. ויש לי עם זה ניסיון מדהים, ואני מביאה לפה ילדים, נותנת להם משחק, מדברת עם האמא כאילו, הוא כאילו לא קשור אליו, בדיוק קשור אליו, ודברים מתנקים פה, יש לי פה הרבה דוגמאות שזה קרה, זה מדהים לעשות את זה גם ככה, תודה. נכון. אני אמשיך פה כי לא הקראתי לכם את הדף הזה וזה חשוב. אז אמרנו חשוב להבין מה אני מרגישה כשאני בריאה, ואת זה להכניס לגוף בצורת נשימה ומדיטציה. אפשר גם לדמיין ספירלה של רגשות, ולהכניס רגש חיובי תוך כדי ספירלה, כי נכון, מה שגרם לי למחלה, למצב, זה רגש דואלי, זה רגש שלילי, זה פחד, זה לחץ, זה מתח, זה קנאה. ואז אני יכולה להכניס ממש, לדמיין ספירלה עם המילה הזו החיובית ולהכניס אותה פנימה אליי. עוד משהו, אפשר להשתמש גם ב-EFT. אז אם אני הולכת למשל למרידיאן של פוחית השתן, יש את BL67, תכף אני אראה לכם תמונה, ויש גם נקודה במרידיאן הכליה שזה KI27, ותוך כדי טאפינג בנקודה אני אומרת, למרות שהרגשתי מאוימת בטריטוריה שלי, אני אוהבת ומקבלת את עצמי באופן עמוק ומוחלט. אז זאת הנקודה של BL, ואלה הנקודות של KI27. אז אני עושה ככה, או שאני עושה את זה באצבע הקטנה של הכף רגל, וגם הטאפינג, גם ה-EFT עובד מצוין. אני צריכה, שוב, תזכרו, אני מזהה את הקונפליקט, אני אומרת אותו, ועצם זה שאני אומרת אותו, המוח מבין שהבנתי. הוא לא צריך להראות לי את זה עוד פעם. נטע, יש לי שאלה. כן. בחור שהייתה לו בעיה עם מערכת השתן, והוא שאל אותי, זה סתם הייתה שיחה, שאלתי אותו מה קרה לו בגיל 6, אז הוא סיפר לי שבכיתה, הוא היה בכיתה א', והמורה, פשוט זכר, כי שאלתי אותו מה קרה לו בזמן הזה, והוא לא ישכח את זה בחיים, הוא אמר לי, תקשיבי, המורה לא נתנה לי לצאת לעשות פיפי, אני התחננתי כמה פעמים, ובסוף עשיתי במכנסיים, וכל הילדים צחקו עליי, הוא אמר. מה יש פה בעצם פגיעה בטריטוריה שלו, פגיעה בערכה עצמית שלו, כל אלה צריך לנקות, זה בדיוק הדברים שהוא צריך לנקות, הוא צריך להבין שזה מה שגרם לו לאותה בעיה שיש בשלפוחית. אני מעריכה, אני לא יודעת בין כמה, אני מעריכה שקרו עוד מקרים כאלה, אולי גם בגיל 12, אולי בגיל 18, אולי בגיל 24, תלוי איך אנחנו מסתכלים על הטיימליין שלו. אני מעריכה שגם היה משהו בהיריון, בדרך כלל אנחנו מוצאים את זה גם שם. אבל כן, זה בדיוק לעשות את העבודה, זה בדיוק, בגלל זה אנחנו עושים את העבודה הריקולית. זהו, זה נפתר אחרי, כאילו ברגע שבאמת הזיכרון ירד. כן, זהו. יפה, כל הכבוד. מעולה. כן. מעולה. אני אמשיך, ואנחנו מגיעים לטופיק דרמטיטיס. אז ככה, כמו שאמרתי, אנחנו הבאנו ככה דוגמאות קצת מסובכות, כדי שתראו באמת את המשמעות של מספר שכבות. אז הטופיק דרמטיטיס ידועה גם בכינוי האסתמה של העור, או אקזמה אטופית, היא מחלת עור דלקתית, כרונית שכיחה מאוד. מאופיינת על ידי גרד עז, עור יבש ומחוספס, פריחה דמומית, התלקחויות הלוך חזור כמחלה כרונית המתנהלת במחזוריות. השכבות העובריות המעורבות באטופיק דרמטיטיס. קודם כל זה האפידרמיס, שכבה חיצונית, המקור הוא באקטודרם. דרמיס, שכבה אמצעית, המקור הוא במזודרם העתיק או החדש, תלוי באיזה איבר בגוף אנחנו מדברים.
והיפודרמיס, שזה תת עור, המקור במזודרם החדש. בדרך כלל אנחנו נדבר על אקטודרם ומזודרם ישן באטופיק דרמטיטיס. אז יש לנו פה את האפידרמיס ואת הדרמיס, יש לנו את האקטודרם ואת רגע, ברח לי זה. יש לנו את האקטודרם ואת המזודרם הישן, אני מראה לכם, זה האקטודרם וזה המזודרם הישן, בסדר? זה תמונה של לקוחה מהרפואה הגרעונית החדשה. יש על כל מחלה, על כל תסמין, יש את התמונה, אם זה של מערכת העור, אם זה של מערכת השרירים, אם זה של מערכת הדם, הכל מופיע ומאוד מאוד ברור, זאת אומרת, הם מסבירים את זה מאוד יפה שם, רק לפתוח ולראות. אז זה אקטודרם, שזה השכבה הדומה שראינו קודם. שכבת העור החיצונית, האפידרמיס. התפקיד הביולוגי, הפרדה מהסביבה. מה נוגע בי ומה לא נוגע בי. הקונפליקט הוא קונפליקט של פרידה. הסימפטומים מופיעים בשלב הריפוי. מה אנחנו שואלים? מה טוב קרה. מישהו שהייתי רוצה להיות איתו נעלם לי וחסר לי, ואני חזרתי לגעת בו, זה מה שקרה טוב, הוא חזר לחיי. האור החיצוני מגיב כאשר לא נגעו בי כשרציתי, אני רוצה יותר מגע עם הסביבה, נלקח ממני חיבוק או קשר, ואז אני מגדילה את שטח המגע באור, בוא אליי. המזודרם הישן, הדרמיס, התפקיד הביולוגי, הגנה ביולוגית, שכבת שריון. הוא יותר עמוק, כן? קונפליקט של התקפה על המהות שלי, פגיעה בכבוד, לכלוך והשפלה. הדרמיס מגיב כשיש תחושה שהאור מוכתם, מוכפש ונפגע. זה קשור לתחושת עלבון עמוק, השפלה רגשית, חוויה של הפכו אותי ללא נקי, פגעו בכבוד שלי. התקפה מילולית או נפשית שחודרת עמוק פנימה. ביקורת קשה ממישהו משמעותי, כגון הורה או בן זוג. הסימפטומים יופיעו בשלב הפעיל של המחלה, לכן יש לזהות את הקונפליקט ולשחרר אותו מחשבתית ורגשית. פה אני חייבת לשחרר את זה, כי כשגיליתי את הקונפליקט, את הסימפטומים, אני צריכה להבין מה בדיוק הקונפליקט, כדי שאני אעבור לשלב ריפוי, כן? פה זה בשלב של הסטרס. יש לי סטרס מאוד עמוק, אני חייבת לשחרר אותו. אני אזהה את הקונפליקט, אני אעשה את העבודה הריקולית, אני אשוחח עם הבן אדם, אנחנו נראה את הסיפור, ואז הקונפליקט, אנחנו משחררים אותו עם אותם דרכים שנתתי, ותכף אני אתן עוד כמה דרכים. אני רוצה לשאול שאלה. כן. שוב, אני חוזרת לתינוק יותר נכון תינוקת שעברה התעללות בגן, אבל מרגע שהיא נולדה, היא בעצם לא הייתה מסוגלת לחוות מגע כמו שצריך, זאת אומרת, היא תמיד מתרחקת, מרחיקה. עד היום, היא לא, גם אם היא רוצה לחבק, היא מרחיקה. ממש כאילו לא מאפשרת להיצמד אליה. יש לך או עבודה שהיא, לעשות עם האמא. יש מה? הרבה עבודה לעשות עם האמא, מה קרה בשלב הפרויקט מטרה. אם תינוקת נולדה, אם תינוק נולד עם מחלה מסוימת או עם התנהלות מסוימת, התנהגות מסוימת, שהיא לא רגילה, אנחנו נראה מה קרה בהיריון, מה קרה לפני ההיריון, מה קרה עד גיל שנה, מה קרה בלידה, מי נגע באמא, המגע של מי לא היה לה נעים. בסדר? כי הילד בשלב הזה, העובר, הוא מקבל מהאמא, אני קוראת לזה חבל טבור אנרגטי מהמוח של האמא למוח של הילד, זה פשיט, בלי שום מחסומים, אין שום מחסום. מה שהיא מרגישה, הוא מרגיש, ואז הוא מנחס את זה לעצמו, וזה שלו. בסדר? ואז הוא נולד עם אל תיגעו בי. זיכרון תאי. בדיוק, בדיוק. כן. זאת אומרת אם זה ממשיך בעצם על גיל, היא בת 2 היום, זה אומר שכל העבודה בעצם זה לבדוק איפה האימא בעצם... כן, וגם לבדוק איפה האימא, וגם צריך לעשות הרבה לחישות לילדה. חמודה, זה לא שלך, זה של אימא. אימא חוותה בהיריון כך וכך, אימא מאבדת את זה עכשיו, אימא חזקה מול זה, אימא יודעת מה לעשות, את יכולה לשחרר את זה, זה לא שלך. כאילו זה מה שאומרים בגדול, המילים הם כאלה לילד, תשחרר את זה, זה לא שלך, אין לך מה לקחת את זה עליך.
תודה רבה. גם אשמח לשאול, כן. אם את אומרת שאנחנו מזהים שהסימפטומים רואים אותם בשלב הפעיל, ואז אני רוצה לדעת בעצם מה הקונפליקט, אז ברגע שאנחנו פותרים ביחד את הקונפליקט, עדיין הגוף ייכנס לשלב של הריפוי? כן, בטח, הוא צריך, בטח. הוא רק יהיה, זה יקרה הרבה יותר מהר. וכמה זמן לוקח לו לפעמים צ'יק צ'אק. אוקיי, יש לי דוגמה. אני רוצה לשאול שאלה בבקשה. שנייה, דוגמה פשוט לענות פה על השאלה. אז אוקיי. הגיעה לאמא עם ילדה בת 3 חודשים. אמא עורך דין, אבא עורך דין. אבא היה צריך לנסוע לאיזה חודש לארצות הברית, והאמא כאילו משתגעת, כאילו איך הוא נוסע עכשיו, אני צריכה את העזרה שלו, זה תינוקת ראשונה, איך זה יכול להיות שהוא נוסע וכל זה. תזכרו, הילדה קטנטונת, כן? כל מה שאמא מרגישה, הילדה מרגישה עד גיל שנה. הילדה קיבלה, התינוקת קיבלה אטופיק דרמטיטיס בכל צד ימין, נכון? אז זאת אומרת יש גבר, אנחנו יודעים מהריקול שאם יש לי איזה שהם תסמונות בצד ימין, אז זה כנראה קשור לאיזשהו גבר. זה היה די ברור לי, לא לאמא, אז עשינו בעצם לחישות לילה. היא עשתה לה לחישות לילה בלילה שהיא הייתה. הילדה הייתה מלאה באטופיק, בסדר? בבוקר זה נעלם. זה היה מטורף. זאת אומרת, זה לחישת לילה של לילה אחד, להגיד לה, תקשיבי, זה לא שלך, זה שלי, אני מטפלת בזה מול אבא, הכל בסדר, אבא אוהב אותך, אני אוהבת אותך, אף אחד לא עוזב אותך, הכל בסדר. בבוקר התינוקת קמה בלי אטופיק. יום אחד. רגע, אבל גם האמא צריכה לפתור את הקונפליקט, נכון? ברור, האמא הייתה פה ועשתה איתי תהליך, ואז בעצם חזרה הביתה והיא לוחשת לתינוקת. אבל את אומרת שזה כבר בשלב של הריפוי, שרואים את זה על האור. הריפוי, לא, בשלב, אם אנחנו מדברות, רגע, אני אקח אותך לזה. אם למשל אני הולכת על השכבה של האקטודרם, בסדר? אז מתי אני בעצם אגלה את זה? אני אגלה את זה בשלב של הפעיל, של הסטרס הפעיל. אז לכן הריפוי ברגע שהבינה היה מאוד מהיר. כשאנחנו מבינים את הריפוי הוא מאוד מהיר, יכול להיות מאוד מהיר, לא חובה. יש הרבה פעמים ריפוי תלוי ושתלוי בכמה קונפליקטים, אבל אם באמת מבינים זה יכול להיות באמת מהיר מאוד. ותהיה קצרה, נכון? אני מבינה נכון? נגיד, אם אני מבינה נכון אז תופיע פריחה אבל היא תיעלם מהר. היא נעלמה תוך לילה, יש לי את ה-SMS שלה עוד, זה היה לא יאומן עם התמונה לפני ואחרי, זה היה מטורף. זאת אומרת, זה הפעם הראשונה שראיתי כמה מהר זה יכול להיות. מאז כבר טיפלתי בכמה אנשים עם אטופיק דרמטיטיס. הגיע אליי חייל שהתחתן בשבוע לפני 7/10, הוא נכנס לצבא, הוא צריך לעזוב את אשתו ששבוע הם נשואים, הוא היה 0.5 שנה עם אטופיק דרמטיטיס, הוא הגיע, הוא הבין את הקונפליקט והוא שחרר ותוך יומיים לא היה כלום. זה ריפויים ספונטניים כאלה מהירים כשמבינים, זה מטורף. ודווקא בטופיק זה קל לראות את זה, כשזה ממש ברור. גם לז'ילברט יש כמה דוגמאות מדהימות שהן מצולמות אצלו. אני חושבת שמראה את זה בקורס הראשון. תודה רבה. אני רציתי לשאול לגבי תינוק, עובר, שהוא הופרע וגדל אצל אימא פונדקאית. אוקיי. איך את עושה את פרויקט המטרה במצב הזה? זה באמת בעיה. אני הרבה פעמים הולכת גם בוא אני אענה לך על ילד מאומץ למשל, בסדר? כי זה אולי קצת יותר ברור, כי פה אנחנו יודעים מי ההורים. אז עם ילד מאומץ אני אלך גם למשפחת המקור וגם למשפחה של עכשיו. אבל גם פה אני יודעת מי ההורים. אז מעולה. אז אם את יודעת מי ההורים, ואת יכולה לעשות איתם את העבודה, את יכולה לעשות גם עם משפחת הביולוגית וגם עם משפחה שגידלה אותו.
אני יכולה להגיד לך שאני מטפלת בכמה ילדים מאומצים, ואני יכולה לראות, לפעמים יש קונפליקטים מפה, ולפעמים יש קונפליקטים מפה. זה לא, לדעתי, זה הילד, לא חד משמעי. הילד גדל באהבה עמוקה מכל הסביבה שלו ומהכל, והוא חכם אש, ועדיין יש לו את הקטעים האלה. זה לא כל כך אטופיק דרמטיטיס, אבל זה המקום הזה של לפעמים אל תיגע בי. אוקיי, אז קודם כל זה עניין של חקירה, מה קרה, אבל תחשבי מה זה, זה תרומת זרע או תרומת ביצית? לא, זה תרומת ביצית. תרומת ביצית, אז יש פה פרידה מהאימא. כן. בסדר? זה פרידה, כן, פשוט פרידה. כן, כן. מה האימא הרגישה? זה גם פרידה מהאימא וזה גם פרידה מהפונדקאית שגידלה אותו בתוך אוקיי. בתוך הבטן. נטע, יש לי שאלה. כן. דרך אגב, לנכד שלי היה, ואני עשיתי איתו עבודה, אני פשוט הבנתי, האמא הייתה בטיפול נמרץ, והיא ממש לא הייתה עם התינוק כשהוא נולד, גם האבא לא, כי האבא היה עם האמא, ואנחנו טיפלנו בו, ואני בשלב פשוט לחשתי לו, כמו שאת הסברת, וזה באמת עבר לו. כל הפנים שלו, צד ימין היה עם, עם המון פצעים, אז זה גם עבר. אני רוצה לשאול על לבקנות. על לבקנות. האם לבקנות זה כמו בער את האור? זאת אומרת שאם בן אדם העליבו אותו, או שיש איזושהי פגיעה במשפחה, אני מתארת לעצמי, אני לא כאילו, חושבת שזה כמו, אני חושבת שזה לא כמו ויטיליגו, אם את על זה שואלת, אבל אני לא לגמרי בקיאה בזה, זה משהו עם הלבקנות, או אם את שעוד לא יצא לי לטפל, אני צריכה ללמוד את זה לפני שאני עונה לך. אוקיי. עדנה, רציתי לשאול שאלה. הלחשות שאת אומרת, האם זה לקטינים מאיזה גיל עד איזה גיל? האם זה אפשר לעשות גם אני יכולה ללחוש לבעלך. אז זה כאילו, זה לא משנה, זה לילד בגדול גם אני יכולה ללחוש. יכולה ללחוש, תראי, אני אגיד לך, כשאת לוחשת לתינוק, זה לא בעיה, הוא ישן, את לוחשת לו. כשאת באה לילד בן 10 ואת לוחשת לו, והוא מתעורר ופתאום פותח את העיניים, ואמא, מה את רוצה? כאילו, אז זה כזה, אז לפעמים אנחנו לוקחים תמונה, ואנחנו נכון. מדברים לתמונה, בסדר? אנחנו לא באמת... זה של אותו בן אדם? משהו, כן, תמונה ותמונה מודפסת, לא בטלפון. תמונה מודפסת, ז'ילברט עשה לנו פעם קורס ילדים לפני איזה נראה לי 10 שנים, הוא ביקש מכולנו להביא תמונות של הילדים, זה היה בתקופה שהוא היה מגיע לארץ, כולנו שמנו את התמונות של הילדים על הבמה, וכל הקורס דיברנו לילדים, זאת אומרת, ועשינו מלא ניקיונות. ועד היום יש לי את התמונה הזו פה, ואני כל פעם שיש לי משהו להגיד משהו לילדים, אני לוקחת את התמונה, מסתכלת ואומרת להם. תודה רבה. בבקשה. למה לא תמונה בפלאפון? מה הרעיון? תמונה היא תמונה. ז'ילבר אמר ככה, אני מקשיבה, אומר שבטלפון זה עובר לך בתדרים אחרים, קחי נייר פשוט ותסתכלי על הילדים. אוקיי. אז אני רוצה ככה, למרות שאני בטוחה שרובכם... רגע, אפשר, אני לגבי העניין של התמונה. אפשר גם רק לראות בעיני רוחנו את אותו ילד, לא? אפשר, וזה... בסוף אנחנו עובדים, אם אנחנו עושים עבודה כזאת, אנחנו עובדים על הרובד האנרגטי. נכון, אבל הרובד האנרגטי, ואני מטפלת אנרגטית, אני תמיד למשל צריכה תמונה. זה עושה לי כיוונון נכון, אז זה בסדר, אם את יכולה לעבוד לגמרי בלי תמונה, הכל בסדר, אבל אני, גם שזה הילדים שלי, שאני מכירה כל תא בגוף שלהם, כשאני מחזיקה את התמונה, יש לזה הרגשה אחרת. אוקיי. תודה. בבקשה. אז אני רוצה להסביר קצת על הפונופונו, למרות שאני בטוחה שרובכם מבינים, אבל לקחנו את זה ככה למקום של הטופיק דרמטיטיס. אנחנו צריכים למשל לזהות פה את הבעיה, נכון? ולנקות אותה בעזרת משפטי מפתח.
אז אם אני מדברת על אטופיק דרמטיטיס, אני אדבר בעצם על הפרידה שגרמה לגרד, לפריחה, בסדר? אז אני צריכה להדהד את המילים הבאות. עכשיו, בהפונופונו יש לכם מלא משפטים, יש את המשפט הבסיסי שזה I'm sorry, please forgive me, I love you, thank you, ויש בזמנו מבל קץ הייתה בארץ והייתי בכל הסשנים שלה והיא לימדה את התודה, תודה, תודה. אני לקחתי את זה לשם, בשבילי זה עובד הכי טוב. זה תודה שזיהיתי את רגש הפרידה למשל שאני מרגישה. תודה לאני העליון שלי שמנקה לי את הרגש הזה, ותודה זה נעשה. ואתם אומרים את זה 100 פעמים, 1000 פעמים, עד שבאמת מרגישים שמשהו התנקה. הפונופונו לי עובד מדהים על עצמי, אני עובדת איתו כל הזמן. אני תמיד מזהה איזשהו רגש שמציע, כמו שהסברתי לכם שהיה לי את הכאבי ראש, בעצם כל הזמן זה היה פונופונו, פונופונו ונשימות. יש לנו פה למשל, אנחנו יכולים להשתמש באטופיק דרמטיטיס גם במרידיאן הלב, בנקודה HT9, תכף אני אראה לכם אותה, ב-EFT, ולומר, למרות שנפגעתי מאוד מהפרידה, והרגשתי צער או עלבון, והיה לי קשה מאוד, אני מבטא את הרגש, אני אוהב את עצמי ומקבל את עצמי באופן עמוק ומוחלט. פה גם המדיטציה של שאיפת בריאות, נשיפת מחלה החוצה מאוד חשובה. נשימות, זיהוי בדיוק הרגש. לדוגמה, צער מהפרידה כפסולת שנכנסת לי לגוף, אני לא רוצה את הפסולת הזו בגוף, אני אנקה אותה, לכן אני אנשוף במודעות את הפסולת החוצה. למשל בדמיון מודרך, אני לוקחת את התמונה, למשל החייל הזה, התמונה שאמרתי לו, לוקחת את התמונה שלך ושלה, פשוט דמיין אתכם ביחד, וזה היה הדמיון המודרך שלו. בסדר? אז כל אחד עם הסיפור שלו, כל אחד עם הנרטיב שלו, וחשוב כשאני עושה את הספירלה של הרגשות, כשאני מכניסה רגשות טובים, לא הרגשות הדואליים שעשו לי קושי ומחלה, אני גם יכולה לדמיין את האור שלי נקי וחלק. זה גם כן משהו שעובד מאוד יפה. זו הנקודה של HT9 של מרידיאן הלב. נקודה שמנקה רגשות מכאיבים. אנחנו סיימנו, אנחנו כמובן שתינו זמינות לשאלות אם יש לכם עוד, והיה לי תענוג ללמד אתכם, ואנחנו, אם יש שאלה אז בבקשה. אני אשמח לשאלה. כן. יש לי עובד שאשתו נפטרה לפני חצי שנה, וכרגע הוא גילה דם בשתן. אוקיי. תוכל לדבר על זה? כן, בטח. Mhm. אז בעצם אם אני אעביר אותנו רגע זה בחזרה. רבייה, נכון? דם בשתן? לא, כן. דם בשתן. זה לא רבייה, לא, לא, לא. טריטוריה, לא? כן. כן, אבל זה טריטוריה, שנייה רגע. בואו נלך רגע לדרכי השתן ונסתכל בדיוק, בדיוק, בדיוק. בכליות. אוקיי. בסדר? אז אמרנו שבדלקת בשלפוחית השתן, יש לנו אחד התסמינים זה דם בשתן. אז קודם כל אנחנו באמת צריכים, וזה משהו אין לו שלמדתי. דלקת אבל. הוא בדק את זה במיון, אין דלקת שם. אוקיי, אז יכול להיות שיש איזושהי בעיה בפרוסטטה, אז אנחנו צריכים הבחנה. זאת אומרת, כן, כן. את בעצם צריכה איזושהי הבחנה, וברגע שיש לך הבחנה, את הולכת עם הכלים של הריקול ומנסה כן, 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 כן. זה הסיפור שלנו. תודה, תודה. חקירה. שאלה, יש לי... אפשר לשאול שאלה? כן. אני רוצה לספר על באמת על מישהו שהגיע אליי, שבזמן ההיריון, אבא שלה נפטר, וחודש אחרי נכנסה להיריון. אוקיי. הייתה בדיכאון מאוד מאוד גדול, וגם רצתה להתגרש, וגם נתנה לילד, כשהוא נולד, שם, גם את השם של האבא שנפטר, וגם
נקרא סער בעין, כי הוא בא מתוך סערת רגשות בחייה. כן. והילד הזה בעצם לא מצליח, הוא כבר גדול, בחור בן 27, הוא לא רוצה ללכת לטיפולים. בעצם כל הזמן חווה חוסר הצלחה, לא מצליח להחזיק שום דבר, לא עבודה, לא לימודים, לא מאמין בעצמו, חסר ביטחון. מה, מה אפשר אבל לעשות עם... בשיטות שלנו אנחנו כן זקוקות לילד, אנחנו יכולים לעשות עבודה אנרגטית כמובן עם הילד ולעשות עבודה עם האימא, לנקות את השם שלו, גם את השם של הסבא שזה א' ב' וגם את השם סער, כי קראו לו בגלל משהו קשה, לא בגלל משהו, זאת אומרת צריך לנקות את התדר הזה ממנו. אבל זה כבר עבודה כתוספת, לא ריקולית נקייה, אז אני לא רוצה לבלבל פה אנשים. אוקיי. אבל כן, בהחלט, הכי טוב זה יהיה לשכנע אותו כמובן. טיפול, אין תחליף לטיפול של מודעות ותודעה. אנחנו יכולות לצרף לזה מלא כלים שלנו מדהימים, אבל בסוף ההבנה היא מאוד חשובה. אנחנו יכולים לנקות, קודם כל הייתי מנקה לו את השם, זה נראה לי בסיסי. הוא כבר החליף את השם, כי הוא הבין שמשהו לא בסדר. כן, כן. אבל עצם זה שקראו לו, צריך כן, לראות את הצינור הזה שמוביל לסבא וזה. אפשר כן, להוסיף, אני תודה. אשמח גם לשאלה. רגע, אם אפשר להוסיף לשאלה הזאת, אם שרה, הוא קיבל תפקיד מהאימא לבטא דיכאון וסערה, אז את זה הוא חי. צריך לשחרר אותו מהתפקיד שהוא קיבל מהאימא. כשילד נולד הוא מקבל תפקיד. למה אנחנו מבינים? אנחנו רוצים שיהיה לנו משפחה, יש כאלה שרוצים לשתול איבר שלי, יש כל מיני מטרות לאהבת ילד. הילד הזה קיבל תפקיד לבטא סערת רגשות בדיכאון, אז הוא בדיכאון, זה התפקיד שלו, לא לחיות. הוא צריך לשנות את תפקיד, אני מקבל תפקיד לחיות. הביאו אותך כדי לחיות ולהגשים את מי שאתה, לא את אימא שלך. להגיד לו חזק בלילה מול תמונה. הרבה פעמים. ואז זה יכול לעשות לו שינוי. הוא קיבל תפקיד. תודה. כן. תודה, תודה רבה. עדנה, עדנה, צביה, 100 שנים לא ראיתי מה אותה. שלומך? בסדר. אני חייבת להגיד לך משהו, וחשוב לי שכולם ישמעו את זה. הבת שלי חלתה בגרייבס, מחלת גרייבס זה יתר פעילות של בלוטת התריס, ואני הקשבתי לך פעם בזום, את עשית תנועות עם הידיים, שהחזקת את היד ימין על הגרון, ויד שמאל על החזה, על הלב, ואת דיברת על המחלה עצמה, תדעי לך שזה ממש עזר לי לטפל בה, והיא החלימה ממחלת הגרייבס, שזה משהו שהוא באמת, כאילו זה סימפטומים שהיא אמרה לי, היא הייתה בגיל 9 היום, בת 22, היא אמרה לי, אמא, אני מרגישה מחנק בגרון, ואני לא אשכח את התמונה הזאת שאת מניחה את היד על הגרון ועל הלב, והדופק המהיר, שהוא היה לה מעל 200, והיא החלימה מהמחלה, זהו, כאילו היא התאזנה לגמרי. לא, צביה, זה אהבה שלך לילדה. צביה, זה אהבה שלך לילדה. לא, זה גם, תדעי לך שזה ממש ממש עזר לי. תודה. אז זהו, אז ממש תודה, עדנה. וולקאם. עדנה, יש לי גם שאלה, ברשותך. בקשר לבחילות, יש בחילות בשלב הריון, יש בחילות בנסיבות שונות, אבל אני רוצה כרגע לשאול ספציפית לגבי בחילות שעולות רק בחוויה של נסיעה או טיסה. אני לא מעכל את השינוי. נסיעה זה שינוי, מעבר ממקום למקום. תבדקי איפה הייתה בעיה ממעבר למקום למקום. אולי היה קשה לעבור דירה. נסיעה זה שינוי ומעבר. כן, הוא לא רציתי... יכול מעכל את זה, הוא דוחה את זה. עכשיו, אצלי אנחנו... בחילה אני לא מעכל, אני דוחה. כן, אז עלה העניין הזה אצלה, אצל הבחורה הזאת, שאין שם איזשהו מעבר שהיה דרמטי,
אבל כן יש ברקע המשפחתי בגלגולים הקודמים יותר. אני הייתי הולכת לגלגול הזה, לא הולכת לגלגולים קודמים, כי הכל מגלגולים קודמים מתבטאים גם בגלגול הזה, אבל אפילו זה נראה לך לא משמעותי, זה יכול להיות דבר מאוד קטן, ולילד זה מאוד משמעותי. אז זהו, אני גם חושבת כמוך, היא באה באיזושהי מטפלת שהכניסה לה לראש, שהיא סיפרה על הסבתא, ואז היא הבינה שזה מהסבתא, עבר לאימא, ומהאימא הגיעה אליה. והיא מתעקשת על זה, ורציתי... אם הילד לא נרפא, אז תגיד לה, הילד לא נרפא, אז זו לא הסיבה. מהמם. צריך למצוא משהו אחר, תכניסי לה גם לראש. לא נרפא, אז זה לא הסיבה. יש תוכנה אחרת. כן, אני אמרתי לה, זה יכול להיות גם פרידה שהאימא שמה אותך בגן ביום הראשון, וזה הלכה וזה היה לך קשה. אם זה לא עבר, זה לא הסיבה. אם אני משחררת את הסיבה, משתחרר הקונפליקט, הדבר צריך לעבור. לא עבר, זה לא זה. לחפש משהו אחר. איך אומר ז'ילבר? What else? מה עוד? מהמם. אוקיי, אתה תגידי לה. שהיא לא תיתקע עם משהו, היא לא אלוהים ההיא. אף אחד הוא לא אלוהים. תמיד יש עוד דברים. 100%, תודה. עוד שאלות? אני רוצה לשאול לגבי מישהי שיש לה בעיה בזרימה של נוזל בעמוד השדרה. הבנתי שזה משהו שקשור לירידה בערך עצמי. כרגע היא תפוסה. עברתי את התהליך טיפול, זאת אומרת, אני מטפלת בה, גם מנסה באמצעות ריקול ובעוד שיטות. יכול להיות שהיא נמצאת כרגע בשלב ריפוי. יכול להיות, רגע, יכול להיות, כי חוט שדרה זה אבא. איפה הייתה לה ירידת ערך עצמי בקשר לאבא שלה? כן, זה מה שעונה. כן. נכון. אז יכול להיות שבשלב ריפוי, אבל צריך לשחרר את שלב הריפוי. כי יכול להיות שזה קונפליקט, היא טוחנת את הקשר עם האבא יותר מדי. לשחרר את זה, לעשות שינוי בגישה. אוקיי, לאבא. בגלל שזה נוזל בעמוד השדרה, יש שם איזושהי בעיה בפתח. אני מנסה רגע, לא הצלחתי להעלות את השם של המחלה, פשוט אני מדפדפת ולא הצלחתי להגיע למחברת שלה, אבל יש לה גם קונפליקט עם האימא. זאת אומרת, יש את אימא ואבא. הנוזל הזה. מים זה אימא, וחוט שדרה זה אבא. וזה עצמות. אוקיי, אז אז יש בעיה הפנייה, בזרימה, בנוזל, בעמוד השדרה. היא צריכה לפתור בעיה, לשנות גישה להורים שלה. זה לא מספיק אוקיי. שפתרתי, אני גם צריכה לעשות שינוי גישה, ואז הרבה יותר קל לי. שזה בעצם הסיבה, לפתור את הסיבה. לשנות גישה ולסלוח, לסלוח לעצמך, ולהודות על הדברים הטובים שיש לי מההורים. זאת אומרת, שינוי לעשות את גישה, התהליכים שדיברתם עליהם. בדיוק, לעשות שינוי גישה להורים. לראות אוקיי. אותם מנקודת מבט אחרת, מה שראו אותה עד היום, והביאה אותה לקונפליקט ולסבל, ולמחלה. אז זה יותר אימא או אבא, או שלשלב את שניהם? אני הייתי חושבת שניהם. גב זה תמיכה של אבא, גב, עוד שדרה. כן, האמא לא רצתה אותם כילדים. אז יכול להיות שזה יושב על הדברים האלה. אבל לא שהיא לא רצתה אותה, היא לא הכירה אותה. היא לא רצתה את ההיריון. להסביר לה את זה. כן. תודה. יש לי... אפשר לשאול, סרטן בצינורית החלב לאישה ימנית בשד שמאל, איזה שכבת נבט זה יהיה? אקטודר. אקטודר? כן, זה בשלב הריפוי. נטע מומחית לזה, יש לה המון הצלחות. למי? לנטע? המון הצלחות. כן, אבל זה שלב הריפוי. תשאלי מה טוב קרה בטריטוריה. השלמתי עם הבת שלי, הילדים שלי הבריאו, מה קרה? נטע... מה טוב קרה בטריטוריה? ביחסים בטריטוריה. אפשר לשאול לצרף. דאגה לילד, דאגה לבעל, דאגה בקן המשפחתי. תודה. אני רוצה להגיד משהו ברשותכם. אני מתה מעייפות,
ואני שעה וחצי מרותקת. ממש תודה רבה, ואני אשמח אם תעשו עוד פגישות כאלה, למרות שזה בסוף היום ולמרות כל העייפות האפשרית. באמת, נטע ועדנה, תודה רבה. באהבה. כן, מצטרפת. יש לי שאלה לפני התודות. הצרבת, אם ככה, קשורה גם לתחום של העיכול שדיברנו קודם? צרבות שחוזרות. כן, כן. בעצם לקיבה, וזה בעצם עולה למעלה, ולמה יש כן. צרבת? כי יש איזשהו משהו שמאוד מאוד קשה לי לעכל אותו, אז אני מפרישה הרבה מאוד חומצה כדי שיהיה לי יותר קל לעכל את הדבר הזה, וזה פשוט עולה למעלה, כשלמשל עוברים את הגבול שלי, שזה החיבור בין הוושת לבין הקיבה, עוברים את הגבול, הוא נפתח וזה עולה למעלה, כי יש הרבה מאוד סביבה, הרבה מאוד חומר ששחררתי כדי לעכל את מה שאני לא מסוגלת לעכל. אני רוצה לשאול על הפרעות אובססיביות כמו OCD וכאלה, איך מטפלים בזה בתחום של הריקול? בתחום של ה-OCD זה פשוט, זה נקרא קונסטלציה, יש לי שני קונפליקטים בשני חלקי המוח, וזה לפעם אחרת. כשיש לי שני קונפליקטים, OCD מוציא אותי מהמציאות. כל מחלה שהיא מוציאה אותי מהמציאות, מחלה של שני קונפליקטים בשני חלקי המוח. כל הבעיות הנפשיות, כל הבעיות של OCD, אנורקסיה, שאני לא רואה את המציאות כמו שהיא, זה שני קונפליקטים, ועל זה צריך לדבר בנפרד, איך עובדים עם זה. של ריקול, וג'ילברט לימד אותנו לא מזמן, לפני כמה חודשים בודדים, בדיוק יום שלם היה רק על התופעה הזאת, מתוך 4 ימים. תראו, השעה מאוחרת וזה מרתק, אם אתם יכולות להמשיך עוד לענות לשאלות, עדנה מבחינתי זה בסדר, עדנה ונטע, מבחינתי זה בסדר גמור. אני רק אגיד פה משפט להפסקה שלי, נתן לכם פה הפסקה קצת לשתות משהו. מישהי פה שאלה קודם על דם בשתן, אני לא זוכר אם היו פרטים, על מי דובר, מבוגר, ילד וכולי. שלחתי דברים נוספים של ריקול, כדאי להסתכל, לשאול בקבוצת וואטסאפ. תסתכלו, תראו אם זה ילדים, אם זה מבוגרים. ריקול התפתח הרבה יותר ממה שהרפואה הגרמנית החדשה. כלומר, אי אפשר להישאר עם מה שמוצאים ברפואה הגרמנית החדשה. יש עוד שכבות נוספות. ושלחתי לכם בקצת, שתראו בקבוצה, יש בזה הרבה. אתה יכול לחזור בבקשה על ההבדל המהותי בין שתי הגישות? זה הרצאה נפרדת. לפני חודש ומשהו דיברתי על משהו שאני קורא לו בשם שפת הקונפליקטים. בשפת הקונפליקטים, אז שם דיברתי בדיוק על הבדל לא ב5 דקות, אלא בכמעט שעה שלמה, והרבה דוגמאות איך ריקול התפתח מזה הרבה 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 יותר. אולי פעם אחרת נעשה את זה עוד פעם. בסדר? פשוט אין הקלטות לדברים האלה. שלחתי גם ליאל את הנוסח של המכתב, שלחתי לך בוואטסאפ וגם את המצגת, אז אפשר להעביר את זה לכולם. ותודה נשלח רבה. לקבוצה אחרי שאני אעזיר. תודה יש רבה. אנשים שלא כולם נרשמו תודה רבה. לקבוצה, תודה. כי חלקם נרשמו רק בסוף, ואני אסדר טיפה ואז נשלח לכולם. גמליאל, אולי זה הזמן לומר שגם ילדים נפתח. נכון, נכון. יש כי לנו דיברו על ילדים קורס והתעניינו. יש לנו קורס של ילדים עוד כחודש וחצי, ועוד בחודש ינואר, באמצע ינואר יש לנו משהו מדהים שכבר הרבה שנים לא לימד, על חלומות, על סימבוליזם, על משהו ממש ממש גדול. אני אשלח לכם הודעות, ותבקרו באתר החדש שלנו. יש לנו אתר חדש עם הרבה הרחבות. ומי שמטפל בכם, אז תהיו קשורים להודעות שאני אשלח בקרוב, כי את הנושא של המטפלים באתר שלנו גם יהיה בדפים נפרדים, עם חיפושי גוגל וסאו מתוחכמים, שיכולים להתקדם פה הרבה למי שמעוניין.
אני אפרסם, אז מי שמעוניין יכול להצטרף. נעמתם לנו מאוד. עוד שאלה? תודה רבה לכם על הכל. תודה. תודה תודה רבה. רבה. ממש תודה. תודה רבה, תודה. היה היה פשוט מרתק. היה מרתק, מרתק. כן. כרגיל, תודה. בהחלט, תודה, תודה רבה תודה. נטע, תודה רבה עדנה, תודה לכם. תודה. תודה רבה. לילה טוב. תודה. אנחנו פה בשבילכם. תודה, לילה אנחנו טוב. עושים לילה ריקו טוב. ביחד. לילה טוב. אני אגיד לכם להתראות כמו אומרת תמיד, או לפחות בתקופה שלי. לילה טוב. אודליה, לה, תקשיבי מה שג'ילברט אומר, לפחות בתקופה שאני נמצא, כי קודם לא כל כך הקשבתי לו, עכשיו אני מקשיב לו טוב. אנחנו במסע. אז האלף הזה היה תחנה אחת בתוך המסע הזה. נכון. אז עוד שבוע וחצי בערך, יש לנו גם שיחה של גלי. תהיו גם... על מה? מה הנושא? מהרעיון להצלחה, מהרעיון לא זוכר בדיוק את הנושא המדויק, אבל זה הכיוון. אני אפרסם את זה גם. להתראות. תודה רבה. תודות טובות. להתראות, יישר תודה כוח. רבה. כל טוב. תודה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. Recording stopped.